זה אוסקר, הוא כלב רוטוויילר מעורב, בן 4.5, הוא כלב אינטליגנט וחכם ומקסים, עם אנרגיות מתונות, הוא כלב ממש באמת נשמה טובה שמחפש בית רציני, מישהו שיקח אותו וייתן לו אהבה לכל החיים. הוא כלב כזה שנקשר, אז באמת מי שיכול לתת לו בית לכל החיים בלי לשבור לו את הלב שוב, אז תגיעו לאמץ אותו, הוא מדהים.